טוב, אז תודה רבה שבחרתם אותי ולא את ההרצאה שמולי, שאני אפילו לא זוכר מהי, אבל נראה לי שהיא... פדיברס מעניין, טוב, לא לנסות. לא, מה נלך. אז שמי אייל, ואני מדבר איתכם היום על ליברו אופיס, אני רק אגיד שחוץ מכל מיני דברים שאני עושה בחיים ואני לא מדבר עליהם, אני חבר ב-The Document Foundation, שזה המוסד שהוא לא עמותה, שהוא המבנה הארגוני הפורמלי שעומד מאחורי הפרויקט, ואני גם פעיל בקבוצות המשתמשים בעברית וקצת בערבית פרסי. אז מה היום במצגתנו, שהיא קצרה? אז כמה מילים על ליברו אופיס. נדבר על שפות שנכתבות מימין לשמאל, ועברית היא רק אחת מהן. נדבר, נקדיש כמה שקפים טובים למה זה אומר לתמוך בשפות מימין לשמאל, בפרט בליברו אופיס, אבל זה נכון באופן אולי יותר כללי. אז זו הכותרת של המשבצת הזו, אבל קצת הרימיתי אתכם בגלל שב-20 דקות אנחנו לא ממש נגיע להיכנס לזה ברצינות. מה המצב של ליברו אופיס בהיבטים השונים של תמיכה בשפות מימין לשמאל, אז אנחנו נחליק את זה באיזושהי צורה. וגם נדבר על גם מה אפשר לעשות בשביל לסייע בשיפור של התמיכה הזו, ומה שיהיה אולי יפתיע חלק מאיתנו, וגם איך אפשר לעקוב אחריה, ואת כל זה נעשה בקיצור ובהכללות מאוד גסות ובאופן מאוד סובייקטיבי, אז זה יהיה מאוד מאוד מתאים. ושאלות בסוף. אז כיוון שאני לא ידעתי בדיוק מי הקהל, אבל אז רק בשביל שאני אשר קצת קו, אז ליברו אופיס זו חבילה של יישומים, אפליקציות לעבודה מה שנקרא משרדית, אבל כמובן גם ביתית, אז בעיקר עריכה של מסמכים, מצגות, של גיליונות אלקטרונים, של תרשימים או יורים, וזה פרויקט תוכנה חופשית שהתפתח מתוך פרויקט קודם או גלגול קודם של אותו פרויקט שנקרא Open Office, ולא נדבר על איך השם השתנה ולמה וההיסטוריה הארגונית, שגם זה מאוד מעניין אבל אין לו זמן. ליברו אופיס הוא החלופה החופשית הראשה העיקרית למייקרוסופט אופיס, אך הפופולרי. יש עוד חלופות, יש עוד office suits מה שנקרא, חלק מהן חופשיות וחלק מהן קנייניות, והרישיון של ליברו אופיס הוא המוזילה פאבליק לייסנס V2, אני לא כזה מומחה רישיונות וגם על זה אנחנו בכלל לא נדבר היום. מסתבר שיש גם שאפשר להשיג את ליברו אופיס ככה שהוא ירוץ על מכשיר טלפון נייד, ויש מין גרסת ענן, אבל יש אותה ואין אותה, וגם זה סיפור ארוך, וכל כל זה לא נדבר. אבל אני כן רוצה לדבר על למה הפרויקט הוא חשוב. אז תוכנות משרדיות כמו עריכת מסמכים, עיבוד תמלילים מה שנקרא, וגם מצגות וכולי, אז הם בתור חבילת יישומים, הם פחות או יותר היישומים הכי נפוצים שאנשים משתמשים בהם על מחשב אישי, אחרי דפדפנים. ובפרט, שמשתמשים בתוכנות האלה גם יש בהם פוטנציאל חינוכי, כי הם משתמשים במיוחד אלה שהם לא בקיאים או בקיאות בשימוש המחשבים, אלה מהדברים הראשונים שהם רואים. רואים דפדפן, להתחבר לאינטרנט במרכאות, ורוצים לערוך מסמכים, לכתוב מכתב. אלה הדברים הראשונים או הכי נפוצים שאנשים עושים על מחשבים, ובאמת ליברו אופיס הוא גם אחד מהיישומי או אוסף יישומים עם הכי הרבה משתמשים, והערכה היא שבסוף 2021 היו לנו מעל 250 מיליון איש, שזה מרשים. בערך 10% מהמשתמשים בחלונות בווינדוס משתמשים בליברו אופיס,
והם כך לפי סקרים, זה כמובן סקרים הם אובייקטיביים ומדויקים לחלוטין, ולכן אפשר לקבל את זה כתורה מסיני, וקרוב ל-100% מהמשתמשים בלינוקס, שבכלל משתמשים בלינוקס בתור דסטופ כמובן, כי ללינוקס יש הרבה שימושים אחרים, אז הם משתמשים בליברופיס, וזה אומר שהם בניגוד לתוכנה חופשית אחרת שאנחנו אולי כותבים המעורבים בה, כולל אותי אישית, אז אם שינינו משהו, אם שיפרנו משהו בליברופיס, אז זה משפיע ישירות על חוויית השימוש של מיליוני אנשים, והם גם ידעו, כן, זה תוכנה חופשית ש... ולא לאו דווקא משהו שמאחורי איזה יוטיליטי בדרייבר שאני אולי במערכת שאני משתמש בה, זה ממש למספר מאוד גדול של משתמשי קצה. וליבר אופיס לא נשלטת בידי חברה מסחרית, בניגוד לדפדפנים שהזכרתי קודם שאולי יותר נפוצים, אבל גוגל וגם פיירפוקס, בואו לא נדבר על מוזילה, המצב שמאוד עגום. אז שפות מימין לשמאל, או שנכתבות מימין לשמאל. אז לדוברי העברית מבינינו, דוברי ערבית, אני לא מצפה שיהיו הרבה דוברי ערבית שיבואו לבית ציוני אמריקה, אני לא הייתי בא, אז אנחנו רק מקום די נמוך בטבלה בתור דוברי עברית. כי אז שפות מימין לשמאל, קודם כל ערבית, פרסי, אורדו, שפה שיש בקשמיר, אחד מאלף ביתים שמשתמשים בו לשפה הקורדית, ג'אווה שמדברים אותה כאילו אינדונזיה, יאווה מה שנקרא, הם מספר האנשים שמדברים שפות, שכשהשפה הכתובה היא משתמשת בכתב הערבי, הוא גדול, היה קשה לי לספור במדויק בגלל שזה כל מיני קבוצות, אבל הם מעל 400 מיליון איש. ומה שמעניין, ומעט אנשים במיוחד בפרט בארץ הם מכירים, הם אלה המקומות, השלושה מקומות האלה. אז אלה המקור, זאת אומרת השפות הן קבוצת שפות שנקראות שפות המנדה ושפות הפולה, והן שפות פופולריות או השפות הן באזורים שונים של אפריקה, ולא נעשה עכשיו על מפה וזה, כי גם זה היה מעניין, אבל המוטיב שלי הוא שאין לנו זמן, אבל אלה שפות יותר פופולריות, הן כשפות כתובות, מאשר עברית למשל. עכשיו, נכון שיש שם, שהשפות המדוברות, אז למעשה קבוצה הרבה יותר רחבה, אבל הדברים האלה הם שפות מתפתחות, חלק הם פיתוחים של 100 שנים האחרונות, זאת אומרת אלה שפות כתובות חדשות, לפחות האלף בית הוא חדש. לגבי ההיסטוריה של הרוהינגיה, שהיא באזור של מזרח אסיה, ממזרח לבנגלדש, מיינמר, בורמה מה שנקרא, אז יש להם גם אלף בית שהוא קצת דומה לערבית, לא ממש, וגם הוא בשימוש, ויש עוד אפילו מעבר למה ש... כן, הטבלה מסתירה את האמירה שיש עוד שפות מעבר למה שרשמתי כאן. כן, אשורית מה שנקרא, ועדיין יש עוד. אז בין 5.6% ל-12% מהאוכלוסייה על הכוכב הלכת הזה משתמשות בכתב מימין לשמאל. ואפילו אם ניקח רק שפות נפוצות, זאת אומרת לא עברית, עדיין סדר גודל של 8% מדוברי השפות הנפוצות. ויש שיעור הרבה יותר גבוה של דוברי שפות מימין לשמאל, כשזו השפה השנייה שלהם, לא דוברי אבל קוראי, כותבי, שומעי, וזה על רקע האסלאם, שהוא דת מאוד נפוצה כידוע, ומשתמש הרבה בערבית, בקוראן. אבל אם תשאלו אותי כמה מבין המשתמשים של ליברה אופיס הם משתמשי ימין לשמאל, אז קשה מאוד להעריך את זה, אבל שיעור הרבה יותר נמוך מהשיעור באוכלוסייה הכללית על כדור הארץ, וגם אם ננרמל באוריינות, במידה שבה אנשים משתמשים במחשבים, שבמדינות פחות מפותחות כלכלית זה כמובן נמוך, אז זה עדיין יהיה נמוך. אבל אוקיי, שפות מימין לשמאל, אנחנו רוצים לתמוך בהן, לקדם אותן, לקדם את השימוש בליברה אופיס ובכלל בקוד פתוח בהן. אז מה זה אומר לתמוך?
טוב, אז קודם כל, לפני שהגענו ליישום, לאפליקציה שלנו, אז המסמכים שלנו צריכים להיות מוגדרים ככה שהם יתמכו בפיצ'רים רלוונטיים לשפות מימין לשמאל. ליברה אופיס מבוססת על תקן, כאילו המסמכים הם מתוקננים ולא איזה משהו שכתבנו כמו אצל מייקרוסופט. אז באמת בתקן, ב-Open Document Specification, אפשר לי שהוא ארוך ומייגע ואתם לא צריכים לקרוא אותו. אז יש הרבה תמיכה גם שפות שונות וגם היבטים שונים של הכתיבה וה-Layout. למשל, אם אנחנו רואים פה את ה-Writing Mode, שזה לא משנה מאיפה זה נכנס, אבל זה משהו שאפשר לאתר בו אלמנטים. אז יש לנו left-right ו-right-left, ויש גם מימין, מלמעלה למטה ומלמטה למעלה, והדברים האלה משתלבים לטובת שפות שהן לא כל כך מימין לשמאל, או גם וגם. אז זה חלק מהתמיכה, ולפעמים מוצאים שדברים מסוימים חסרים או לא מוגדרים כמו שצריך, וצריך לטפל בהם שם, ואי אפשר, או כמעט בלתי אפשרי לטפל באפליקציה, במה שלא מוגדר בתקן של מה מיוצג במסמך. אוקיי, זה אמור להיעלם. כן. הטייפסטינג, הסדר או הלייאאוט של מסמכים ושל רכיבים בתוך מסמכים, וזה משהו שיש לו הרבה, גם לזה יש הרבה מרכיבים. קודם כל, שאנחנו מציגים את המסמך, אם אנחנו סתם היינו כותבים viewer, אז כמובן שאנחנו צריכים שהדברים האלו לא יקרו. זה משהו שעד לאחרונה היה קורה כשהם פותחים PDF, אז כמובן שהתמיכה היא הרבה יותר טובה מזה, אז אם נכתוב קובץ, נפתח אותו וכולי, לא נראה דברים כאלה, אבל יש עוד מצבים פה ושם בכמה פינות שזה עדיין קורה, וזה הציק לנו הרבה שנים ונפטר לאחרונה, כשהדברים נרשמו הפוך ולא כמו שצריך. גם כשאנחנו מבצעים עריכה של מסמכים, אז עולים כל מיני אישיוז שקשורים לימין לשמאל, מעבר לסדר של התווים ולהצגה שלהם. אז למשל, אם אני עורך גיליון אלקטרוני ויש לי את התא הזה, ואני עכשיו עושה עליו דאבל קליק, אז במקום אז יפתח לי לעריכה במסגרת הזו, ויהיה לי סמן איפשהו, אבל שימו לב שבעוד שכאן זה חרג, כאילו הטקסט העודף חרג לי שמאלה, כאן הוא חורג ימינה. אם הייתי כותב באנגלית זה לא היה קורה לי, החריגה הייתה לאותו מקום. אז אלה דברים שהם רלוונטיים רק לעריכה ולא להצגה עצמה. אז הנה באג שאפשר, אם היה לכם את הקובץ הייתם יכולים לעשות לינק. וכמובן גם שאנחנו מייצאים או מדפיסים, אז זה גם מקום שבו צריך להקפיד על דברים וזה לא תמיד קורה. ובנוסף לטקסט עצמו יש כל מיני גאדג'טים שהם לא ממש חלק מהממשק של האפליקציה, אלא דברים שהם משמשים אותנו לעריכה. אז למשל הסמן שאנחנו זזים בתוך הטקסט, או הם בלונים של הערות, או הם כל מיני סימונים גרפיים של חיצים או מסגרות שמראים לנו איפה אנחנו נמצאים או לאן אנחנו הולכים. וגם בהם הרבה פעמים צריכים התאמה בשביל עבודה מימין לשמאל. הממשק של האפליקציה ממש, אז כמובן שהם צריכים להיות בו פרטים, זאת אומרת, בתפריטים, בחלקים אחרים של הממשק, שמאפשרים לנו גם לראות מה מצב הכיווניות וגם לשלוט בכיווניות, מימין לשמאל או משמאל לימין. צריכה להיות לנו להציג את כל הממשק מימין לשמאל ולא רק משמאל ימין. הם כל מיני מערכות הפעלה, בפרט בלינוקס, בווינדוס, נדמה לי גם, לא יודע אם במק, אפשר להציג את כל מערכת ההפעלה, את כל הממשק מימין לשמאל במקום משמאל לימין, אז גם זה אנחנו רוצים שהיישום שלנו יתמוך. וזה גם אומר, חוץ מלעשות את זה באופן כללי, אז כל מיני חלקים בממשק המשתמש שהם יותר ככה ציוריים או איוריים, אז צריך לצייר אותם ככה שהם יתארו טקסט שזז מימין לשמאל. וכל מה שאמרתי עכשיו זה עוד כלום, בגלל שכל הפירוט הזה בכלל לא מדבר על השפות עצמן, רק דיברתי על הכיווניות, על הימין לשמאל במקום שמאל ימין. ולא דיברתי על זה שהם, על כל המידע וכל החומר שצריך להיות זמין, הם מחוץ ליישומים עצמם.
ולא דיברתי על זה שצריכה להיות מודעות והכרה של האתגרים האלה בתוך המסגרת הארגונית של המפתחים, של המבנה הארגוני, הארגון הפורמלי שקיים, וגם בתוך הקהילה, וגם מבחינת הקצאה תקציבית, ספציפית לנושאים כאלה, כי אם לא מקצים זה לא קורה. אז אני לא ארחיב לגבי כל הדברים האלה, אבל בואו נרחיב עוד קצת. אז אם דיברתי על שפות, אנחנו צריכים שיהיה תרגום של הטקסט בממשק, ואז הנה המצב שלשום, אני חושב, בליברה אופיס קלק, באיזשהו, נדמה לי שזה בנייטלי, אז כאן אנחנו רואים שהממשק עכשיו הוא מימין לשמאל, אז תחילת התקריטים הם מכאן, והולכים לשמאל, והולכים, כן, ימין, שמאלה, כן, אני לא רגיל לזה, אני רגיל למשק השמאל-ימין, והרבה מתוך זה מתורגם, אבל חלק לא, עד לרמה של אייטמים בתפריט הראשי, אז זה דבר שהוא חלקי. אנחנו צריכים גם, יש לשפות שונות, יש להם מאפייני layout או typesetting שהם ספציפיים לשפה, ודוגמה מאוד בולטת, כי אמרנו שהרבה מהרוב הימין לשמאל זה ערבית, אז בערבית יש מנגנון שנקרא תטוויל, שבו אם תסתכלו למשל על שתי המילים האלה, זאת אומרת זו אותה מילה, אבל כאן הם בין המים לדל, יש מין כאילו הערכה כזו, אז זה מנגנון שקיים, ואפשר גם להשתמש בו כשעושים אישור של שורות, במקום, נגיד שאני רוצה שהטקסט שלי יהיה מיושר בין שני קצות השורה. אז בשפות אחרות אני חייב להוסיף רווחים, אבל בשפות שיש בהם תטוויל, לפעמים, זאת אומרת, אפשר גם להוסיף אורך בתוך המילים, ואפשר להוסיף רווחים מחוץ למילים. אז זה משהו, אז זה מנגנון שהוא ספציפי לחלק מהשפות, ורצוי לתמוך בו, וזה גם לא מאוד טריוויאלי, יש פה כל מיני עניינים, ככה, יש הרבה פינות לעניין התטוויל. אז הנה מטה, זה מטה בג שיש בליברה אופיס, לעקוב אחרי התמיכה בתטוויל. ולפעמים זה נקרא קשידה, תלוי באיפה אתם קוראים. ועוד דבר שקשור לתמיכה בשפות, צריך שיהיו גופנים עם האפליקציה. זה נשמע טריוויאלי, אבל זה פחות טריוויאלי. גם צריך לבחור אותם, והם צריכים לחסות טוב את התווים של השפה, ולהתאים אחד לשני וכולי. דיברתי על גם מה שנמצא מחוץ לאפליקציה. צריך שתהיה את העזרה. אז הנה, אחד מהדפי עזרה בליברה אופיס, הדברים האלה צריכים להיות מתורגמים, הם צריכים להיות users guides, מדריכים למשתמש ולמשתמשת, ויש כמה כאלה, כי בכל זאת זה פרויקט גדול עם כל מין, רק ה-getting started זה כזה ספר, ואז יש כזה מין ספר ל-writer, כתבן, ול-calc, תכנן גיליון אלקטרוני. וגם דברים שהם מקוונים, זאת אומרת, האתר של הפרויקט צריך להיות מתורגם, אתר או חלקים של שאלות ותשובות שצריכים להיות ספציפיים לשפה, אם יש וויקי, אז האם אולי, או אם לא תרגום אוטומטי, או גרסאות חלקיות של כל מיני דברים, וגם הם אתרים יותר כלליים שבהם, שמתייחסים ליישום, במיוחד אם זה יישום נפוץ, צריכה להיות בהם איזושהי נגישות גם בחלקים של האינטרנט שהם בשפות השונות, וגם את זה אפשר לראות כחלק מהתמיכה של פרויקט תוכנה בשפות מימין לשמאל. כן. אוקיי. ואז בנוסף לתכנים כאילו סטטים באינטרנט, אז גם מבחינת מה שזמין לדיונים או לשיחות, גם של קבוצות משתמשים וגם בשביל לקבל עזרה, אז פלטפורמות או פרוטוקולים כמו IRC או טלגרם, זה ספציפית משהו שכן יש לנו בליברה אופיס, אז הנה אתם רואים דוגמה לכמה קבוצות רלוונטיות, שלפעמים הן פעילות והרבה פעמים לא מספיק או בכלל לא. ואוקיי, וכל אלה הם חלק מהתמיכה. אז אחרי שדיברתי על מה צריך להיות, אז אולי אני כבר צריך לגשת לעניין ולהגיד מה המצב של התמיכה בליברה אופיס. אז כמו שאמרתי, לא באמת יהיה לי זמן לעשות את זה ברצינות. אז יש כל מיני דיסקליימרים, אני עובר פה לדיסקליימרים, בואו לא נדבר על הדיסקליימרים, בלה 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 בלה. אז יש דיסקליימרים, אתם יכולים להסתכן. בחמש דקות נשארו לי חמש דקות, אז אנחנו לא נעבור עליהם. אז בכל זאת, אוקיי, אז הנה טבלה
שנותנת לכם את הערכה שלי של מה מצב התמיכה. באף אחד מהיישומים אי אפשר להגיד שיש תמיכה מצוינת או משהו שקרוב לשלמות. זה משתנה מיישום ליישום, אבל למרות שהתמיכה היא רחוקה משלמות, לרוב המשתמשים ולרוב השימושים היומיים שיהיו לכם או לכן, התמיכה היא בהחלט מספקת, והמצב הוא טוב מספיק בשביל שאם אנחנו מדברים עם משתמשים או משתמשות שהם לא בקיאים במחשבים, הם עובדים עם אופיס או בכלל, זו הפעם הראשונה שהם נוגעים במחשב, בשקט לגמרי אפשר להמליץ על רייטר, לעבודה בעברית או בערבית, וברוב השפות ימין לשמאל האחרות. החוויה תהיה, ברוב המקרים לא יתקלו בכלל בבאגים, וככל שכן, אז נגיד דברים כמו אי התאמות קטנות ביבוא של קבצים ממייקרוסופט אופיס, ולא דברים שיפריעו לשימוש, אלא דברים שבן אדם לא מנוסה יכול להסתדר איתם, בדרך כלל לא ישים לב אליהם. ביישומים האחרים זה קצת פחות המצב, אבל בהחלט שמיש, אולי עם טיפה תמיכה. משהו שהוא, כמובן שיש דברים שהם חסרים, אז הממשק העברי כבר אמרתי שהוא לא ממש שם, אז ההמלצה היא בחפוף לזה שאנשים יכולים לחיות עם או ממשק מתורגם חלקית או הממשק האנגלי. הסיבה שבמצב ב-writer, בכתבן, זה המצאות שמות שלי, לא שמות רשמיים. הוא יש לו הכי הרבה, גם מספר המשתמשים הכי גדול, כאילו שמשתמשים בו קונקרטית, וגם התשומת לב של מפתחים ושל QA, יש לו יותר מאשר ליישומים האחרים באופן יחסי, וזה גם אומר שהתמיכה בו טובה יותר. ויש תהליך מאוד דרמטי של שיפור, אז אבל אני לא אספר לכם הרבה עליו, אבל אחרי שתיארתי דברים יחסית חיוביים, המצב מחוץ ליישומים עצמם הוא די גרוע. אז האתרים לא קיימים בשפות מימין לשמאל, או יותר גרוע, יש אתר נגיד בערבית, אמור לפני 8 שנים או משהו כזה, דפי העזרה כמעט שאין תרגום, הכישורים לדפים שקשורים לעזרה או לדפי get involved, או אפילו לתרומה, אפילו לקבל כסף, אי אפשר, לא מקבלים כסף ממי שיודע פולה או מנדה או כאלה. המדריכים למשתמש אין בשפות מימין לשמאל, אפילו לא של גרסאות ישנות. האתר שאלות ותשובות, החלק שלו של ימין לשמאל, כאילו של ערבית ושל עברית, הוא די ריק, אז בהחלט פייל מהבחינה הזאת. אבל זה הכל תהליך, אז זה לא, זה המצב. יש כל מיני דברים שתוקנו ממש שנתיים, שלוש האחרונות שאני לא אזכור כי אין לנו זמן, אבל קורים בהחלט דברים ויש שיפור. מה שתיארתי לכם קודם, אם הייתי בא לפני 10 שנים, לא הייתי ממליץ לכם לתת לסבתא שלכם להשתמש בליברופיס רייטר, היום כן. אז, ומצד שני, למרות שנעשים הרבה שיפורים, יש בהחלט חסרים, והשיפורים האלה הם איטיים. זה לא מהשנה האחרונה, זה מ3 שנים האחרונות סביבות. אם אתם רוצים לראות איך הדברים מתקדמים, אז יש בגזיל על הפרויקט, או תחפשו ליברופיס באגז, אז תמצאו אותה. יש מטה באגז, זאת אומרת, באגים שהם, כן, אז לפני שאני עובר לשאלות, אז אפשר לחפש שם את המידע על השיפור. ואני רק רוצה לומר שמי שחושב על איך לעזור לפרויקט, אז אלה הדרכים, זאת אומרת, המיומנויות שדרושות, הם פחות אלה של הקידוד, זה תמיד נחמד, אבל הם דרושות הרבה מיומנויות אחרות בשביל להשלים את הדברים שחסר בהם יותר. ועכשיו זמן השאלות. אני אחזור אחד אחורה. כן. שאלות תמיכה טכניות קונקרטיות אחרי הסשן הזה, בהחלט אפשר. ומומלץ לבוא לערוצי טלגרם או IRC ולבקש תמיכה טכנית והיא תינתן. זה בגלל אני ידוע כבר. חטוף את הלבשות. אפשר. אבא שלי יהודי בן 87 אני חושב. עד זמן לא רב, המחשב היחידי שמשתמש בו היה מחשב חקלאי להשקיה,
וכאשר הוא התחיל לעבוד במחשב, התקלתי לו לזובונטו, וליברי אופיס, הוא למד לערוך את ויקיפדיה לבד, הוא כותב ומשתמש בליברי אופיס. כל הזמן, יש בעיות כאשר הוא מעביר את זה הלאה ואנשים אחרים קבלים את זה בוורד, זה לא חף מבעיות, אבל אתם קורא ולהשתמש, אני טיפה מתפעס כשהממשק לא מתוקם את זה. אבל בסך הכל זה פתרון לא רע. אתה יודע, אני יכולה על השימוש ביידיש. אני יודע שאין קבוצת משתמשים ליידיש, וגם זו של, עזבו זו של עברית, זו של ערבית היא בקושי פעילה. אם אני משתמש פעיל שם, אז אתם יכולים להבין מה זה, כי ערבית היא לא שפת אימי. אני לא יודע, כי לא בדקתי אפילו. אני רוצה לדעת, חלק מהדברים שאתה אומר, אני חושב כל הדבר בטוויל, יש לך פיצ'רים פה שהם קשורים, לא אולי, אני לא באמת יודע, אני שואל, האם הסטאק הטכנולוגי מתחת לליברו אופיס אחרי עליהם, למשל לימדור של פונטים, כאילו איזה חלקים המופלות של ליברו אופיס ואיזה חלקים המופלות של חלקים אחרים? אוקיי, אז הם... כמובן שיש מתחת ליברו אופיס דברים שמגיעים עד למערכת ההפעלה, אבל הבעיות שאני מתאר הן בעיות שהן של ליברו אופיס כפרויקט, ולא בגים נגיד GUI toolkits שמתחת או במערכת ההפעלה, זה אני כאילו לא סופר, וגם הדברים האלה מספיק פתורים, או בוא נאמר את זה ככה, הם מספיק פתורים בשביל שהם, שהרוב המכריע של בעיות ייפטר בלי להצטרך, בלי להגיד אוקיי אנחנו חייבים לשכתב דברים בקרנל של לינוקס או של מערכת הפעלה אחרת שאנחנו נמצאים בה. אלה דברים שנגיד קשורים לענייני פרפורמנס או פייל לוקינג, שלפעמים יש עניינים אבל לא כשקשורים מימין לשמאל. איפה זה לא נכון? אז עוד משהו שקשור לערבית זה כתיבה שהיא לא בשורות ישרות. אז יש מאוד כתיבה בערבית מסורתית שבו אתה מתחיל מתחילת השורה יותר למעלה ואתה כאילו כותב, עושה את הקליגרפיה ואתה יורד בהדרגה. אז זה דבר שהוא עד כדי כך לא קרוב ללהתאמך, שבכלל אחלה לא מנסים, כאילו זה לא מופיע בתור באגים בדיברות. זה הוורד קייטומט? סליחה? וורד קייטומט כזה? לא. זה לא מכיר שום מה. אני לא חושב שפיירפוקס. באחד הכסף שהייתי, אז דיברו על זה שעברית, ערבית, סבבה, ואז התחילו להציג את הנושא הזה של... אז כאן הייתה לי דוגמה של... עכשיו זה היה את הפונט, אבל כאן הייתה דוגמה לאיזשהו פונט בסגנון כתיבה אסטליק, שהוא כזה סגנון באלכסון, ומה שזה עושה, הכל בסדר? מה זה נסטליק? נסטליק, סליחה. ומה שקורה זה שכשיש לך את הפונט המתאים, אז השורה כזו מוגדלת לכזה גודל, ואז זה יורד לך באלכסון. אז זה דוגמה, אז הנה דוגמה. אבל אלה דברים שהם יותר כאילו nice to have ולאף אחד לא דברים שאתה צריך. השאלה שלי היא יותר, סתובע לי מצד כמובן שלך. אני מתכוון, מצד חוויית המשתמש עם בן אדם, שמצבר רחובית או כל הספות שדיברנו עליהן, מוכשן, היא לא רק ליברו אופיס, הוא מקליד את ה... הוא צריך שיהיה לו תמיכה בשפה שלו בכל האפליקציה שלו. ואז השאלה היא האם... יש שיתוף של, למשל סתם, לפיירפוקס יש את המנגנון שלהם, של SSLB, שהם רנדרים שם דברים בצורה אחת, ומפלש. מה שאני תוכל לגבי זה, האם יש איזשהו משהו משותף? כן, אני יודע מה אני מקווה. כלומר, דברים של הרנדרים של האפקט עצמו. אז אני לא זוכר אם הם משתמשים בפנגו, או חרפת, שילוב של שתיהם, יש לדעות שמכניסים בעיקר לדבר הזה, בהצגה, או במחלות ההפעלה, או בתוך התוכנית, תלוי במימוש הספציפי. ספציפית ליברו אופיס? אני חושב שזה שילוב של פנגו וחרפה, אז אני מדקת אחת.
אני גם אגיד שיש תחומים, גם בקשר לימין לשמאל, אבל גם באופן כללי, של ליברה אופיס הם משתמש בספריות חיצוניות ותורם להן, ויש מקרים של דברים שהם בתוך הערימה הגדולה של הקוד, והם פנימיים לליברה אופיס, וזה מאוד תלוי. כאילו יש ערימה, מעבר לאפליקציה עצמה, יש לא מעט קוד תשתית שהוא ליברה אופיס ספציפיק, ולא היה חייב להיות, ועקרונית היה אפשר להפריד אותו, לאחד אותו עם פרויקט תוכנה חופשית אחר. אוקיי, טוב, והסתיים זמננו, תודה, ותשתמשו ובואו לערוצי טלגרם, אנחנו צריכים אנשים, לאו דווקא מפתחים, לאו דווקא השקעת זמן משמעותית, אפילו בשביל להתלונן תבואו, מאוד עזר.